אומר הלכה בהלכות שבת. המבשל בתולדות האור כמו המבשל באור. זה מלאכה גמורה מן התורה. משנה במסכת שבת בדף ל"ח עמוד ב' אומרת, אין מגלגלין ביצה בצד המחם בשביל, אין נותנים ביצה בצד המחם בשביל שתתגלגל. נותן ביצה לא מבושלת בצד המחם, לא על האש. מחם של מים חמים שהוציא אותו מהאש. נותנת בצידו ביצה, במשך כמה דקות, הביצה הזאת נעשית ביצה מגולגלת. מה זה מגולגלת? ביצה רכה, קשה לגלגל אותה. ביצה לא מבושלת. אבל כשהיא קצת מתבשלת, כבר אפשר לגלגל אותה. אז אפילו היא נעשית ביצה רכה, לא ביצה קשה. אבל היא נתבשלה קצת. זה כבר נקרא שהוא בישל. הגמרא אומרת, גלגל מאי, אמר רב יוסף, גלגל חייב חטאת. מי שעשה חן בשבת בשוגג, חייב חטאת. כלומר, זהו איסור תורה. והגמרא מביאה שמה גם כן את המשנה בדף קמ"ה, שהמשנה שמה אומרת, כל מה שבא בחמין מערב שבת, מותר לתת אותו בחמין בשבת. וכל מה שלא בא בחמין מערב שבת, אסור לתת אותו בחמין בשבת. אבל מותר להדיח אותו בחמין בשבת. חוץ מדג המליח, קוליסה היספנין. מה הפירוש? דבר שבא בחמין, פירושו היה מבושל כבר. מותר לשים אותו עוד פעם במים חמים ובמרק, כמו שזה היה מבושל, לא מתבשל עוד הפעם. אבל הדבר שלא היה מבושל, אם אתה שם אותו במים חמים בשבת, בכלי ראשון, אתה מבשל אותו, אפילו שהכלי לא עומד על האש. סילקת אותו מן האש, יש בו מים חמים. אתה לוקח ביצה, אתה שם בתוך מים חמים, אתה מבשל אותה. או דבר אחר, מתבשל, כלי ראשון, הוא מבשל. אז לכן אסור לתת אותו בחמין. אבל מותר להדיח בחמין. חוץ משני דברים, שזה קוליאס ההספנין ומליח ישן. מליח ישן, רק מדיחים אותו במים חמים, הוא כבר מתבשל. בקלות הוא מתבשל. וכן קוליאס ההספנין, רש"י אומר, זה דג ושמו תונינה. הרמב״ם אומר, דג, דק ורח ביותר. שהדג הזה, שהוא דק ורח, אתה רק נותן עליו מים חמים, שופך עליו מים חמים, זהו, זה מבושל. אז אפילו לא האש, ולא כלי ראשון, אלא העירוי מכלי ראשון. אתה רק שופך עליו מים חמים, זה נקרא שמו מבשל. זה לא תלוי באש, אלא אפילו בתולדות האש. תולדות האש, זה מים שהתחממו. ועכשיו אתה שופך אותם על מים, על דג, כזה רך, זה נקרא שהוא מבשל בשבת, ואסור לעשות כן. רק דבר שהוא היה מבושל כבר, אז מותר. מה עם דג שמבשלים אותו בלימון? לימון? זה לא בישול, לימון זה לא בישול. אתה יכול לשים, על דג לימון בשבת. מותר. מותר. זה לא בישול. בישול זה דווקא, כמו שאמרנו, בחמין. מים חמים, אסור לך לשים עליו מים חמים. כי זה נקרא בישול. ויש עוד דבר, שגזרו חכמים, לא לשים ביצה, לא יפקעינה בסודרים. מה הפירוש? איזה שמחה או בגד קשה שהתחמם בשמש, לוקח ביצה, שובר עליו, או כן, ומתבשל את הביצה. או לוקח מחבת, שם אותו בשמש, נהיה חם, חם בקיץ, מחבת נהיה חם מהשמש, לוקח ביצה, שובר על המחבת, איזה יופי, הנה ביצה, נהייתה ביצה מבושלת. זה אסור מדרבנן. זה נקרא תולדות חמה. הוא לא בישל בתולדות האש. זה התחמם מכוח השמש. המבשל בתולדות חמה, זה פטור. אסור מדרבנן. גזרו חכמים תולדות חמה, אתו תולדות האש. שאם תתיר את זה, הוא יבוא ויתעה. יגיד, מה ההבדל אם זה יתחמם באש או יתחמם בשמש? הוא יבוא גם לבשל בדבר שיתחמם באש. ודבר שיתחמם באש זה איסור תורה. לכן גזרו חכמים גם על דבר שיתחמם בחמה. אבל מותר לבשל בחמה עצמה. אתה יכול לקחת ביצה, לשים אותה בשמש. יש יום חם מאוד, יש ימים בקיץ מאוד חמים, תשים אותה חצי שעה, שעה אולי בשמש, תבוא אחר כך, יש לך ביצה מבושלת. מותר לעשות כן בשבת ולאכול את זה בשבת. למה? כל אחד יודע שבישול בחמה זה לא בישול. זה לא נקרא בישול. התורה לא אסרה בישול, אלא כדרך העולם, איך מבשלים? על ידי אש, או תולדות האש. זה אסור. הגזרו על תולדות חמה, כי זה לא ניכר ההבדל בין תולדות חמה לתולדות האש. אתה מביא דבר חם, לא כל אחד יודע מאיפה הבאת אותו. הבאת אותו מהאש או הבאת אותו מהחמה. אז לכן גזרו תולדות חמה, תולדות האש. אבל על החמה עצמה לא גזרו.
השאירו אותו כעיקרו, עיקר הדין. דהיינו שמותר לבשל בשמש. אתה יכול לקחת מים, לשים אותם בשמש, שיתחממו מהשמש. זה מותר. לשים ביצה בשמש, לקחת דבר, לשים בשמש, שיתחמם. זה מותר, זה לא נקרא בישול. אבל לא בתולדות חמה. תולדות חמה, כלומר, דבר שיתחמם מהשמש. למשל, החול רותח. לוקח ביצה, שם בחול. החול רותח, מבשל את הביצה. זה אסור. זה תולדות חמה. זה אסור מדרבנן. גזרו על תולדות חמה, עתו תולדות האש. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.